זה We Learn, המרכז האקדמי קופין, לראות מעבר לאופק, יחד. A ו-B מטריצות ריבועיות מסדר 3 שמתאמות את שני השוונים הבאים A בריבוע פלוס 3 AB שווה ל-I ו-A בריבוע שווה ל-AB. מצא את הדטרמיננטות של A ושל B. אלו הנתונים, כנראה שגם הסדר היה חשוב באיזשהו שלב. קטנו? מה אתם הייתם עושים? אפשר במקומי בריבוע לכאן? לא, לא, זה קל מדי אני עשיתי לכם, לא? זה קל? BA, שיהיה קשה. זה באמת היה פשוט להציב לכאן A בריבוע. עכשיו אי אפשר להציב לכאן A בריבוע, כי BA לא דווקא שווה ל-A. אז מה אתם עושים? מוצאים A. מוצאים A. מחוץ לסוגריים. בשוויון הראשון. אפשר להתחיל מזה, כן, אפשר להתחיל מזה. לקחת את השוויון הראשון, להוציא בו A מצד ימין לצד ימין החוצה, מה יישאר בסוגריים? וזה שווה ל-I. לא, מה זה נותן לי? זה נותן לי את המסקנה ש-A הפיכה. וזאת ההופכית שלה, נכון? ו-A במינוס 1 זה A פלוס 3. נו, ומה אני עושה עם זה? ומה זה עוזר לנו שהסקנו מסקנה שהפכה? מצוין. עכשיו אני אקח את השוויון השני, A בריבוע שווה ל-AB, ואכפיל אותו ב-A במינוס 1 מצד שמאל. אני לא יכולתי לעשות את זה כל עוד לא הוכחתי ש-A הפיכה. ברגע שיש לי את העובדה ש-A הפיכה, מותר לעבוד עם A במינוס 1. ומה נקבל? נו, תקצרו. A שווה ל-B, נכון? הרי A מינוס 1 כפול A בריבוע זה A. כולם רואים את זה, נכון? A שווה ל-B. וברגע שהסקנו את העובדה ש-A שווה ל-B, לא יכולתי להסיק את זה בלי לדעת ש-A הפיכה. ברגע שהבנו ש-A שווה ל-B, אני אחזור לשוויון הראשון ואחליף כאן B ב-A. נציב זאת בשוויון הראשון. ונקבל ש-A בריבוע ועוד 3A בריבוע שווה ל-A. בסדר, רבותיי? הנה כאן הדבר כבר רץ. זה אומר ש-4A בריבוע שווה ל-I. ואז מה נעשה? המטרה לחשב דטרמיננטות כאן, של A ושל B, אז מה תעשו עם זה? אני רוצה דטרמיננטה של A. משהו הכי פשוט שיכול להיות. מה תעשו עם השוויון הזה כדי להתקדם לחישוב של דטרמיננטה של A? אוי ואבוי. דבר אחד שמתבקש, רק דבר אחד מתבקש, להלביש דטרמיננטות על שני צדי השוויון. זה אומר שדטרמיננטה של אגף שמאל שווה לדטרמיננטה של אגף ימין, להלביש דטרמיננטות. נכון, לא? אין משהו אחר. אני יכולתי להתחיל מהלבשת דטרמיננטות כאן על שני צדי השוויון הזה, זה לא היה עוזר לי, כי הייתה לי דטרמיננטה מעל חיבור, דטרמיננטה מעל חיבור
אי אפשר להתקדם עם זה. ועם זה אפשר להתקדם לפי חוקי דטרמיננטות. מה עושים עם סקלר 4? חזקת 3 שלו. 4 בשלישית, כפול דטרמיננטה. אם אתם זוכרים, עוד חוק אחד שריבוע אפשר להוציא החוצה. שווה לי, מה הדטרמיננטה שלי? 1. מכאן דטרמיננטה של A בריבוע שווה ל-1 חלקי 64. כן, מהי דטרמיננטה שלי? או מינוס שמינית, נו את כל התוצאות, נכון? שתי אפשרויות מכאן. או דטרמיננטה של A שווה לשמינית, או דטרמיננטה של A שווה למינוס שמינית. מכיוון שקודם הסקנו את העובדה ש-A ו-B זה בכלל אותה מטריצה, אז כמובן שאם דטרמיננטה של A שווה לשמינית, אז גם דטרמיננטה של B שווה לשמינית. אם דטרמיננטה של A מינוס שמינית, אז דטרמיננטה של B גם היא מינוס שמינית. ואלו התשובות לתרגיל. או ככה או ככה. או שתיהם שמינית או שתיהם מינוס שמינית. נינה, 4 בשלישית זה מה-IJ, נכון? זה מהסדר השלישי. זה שמטריצה מסדר 3 על 3. אוקיי. עוד תרגיל. נתון. C ו-D. מטריצות. ממשיות. מה זאת אומרת ממשיות? נו, תתקשבו איתי, תקשבו. לא מרוכבות, כל איברי ממשיות. מה שממשי, מה שהיה עד עכשיו בעצם. ממשיות, ריבועיות, מסדר 7. גם עד עכשיו רוב המטריצות שאיתן עבדנו היו עם איברים ממשיים, הם היו ממשיות. רק כנראה שעד עכשיו זה לא היה כל כך חשוב כדי לציין את זה במיוחד בתרגיל, ועכשיו זה כן היה חשוב. כל האיברים של מטריצות A ו-B ממשיים. והמטריצות האלה מקיימות את השוויון הבא. CD, CD, C, פלוס 5C שווה ל-0. כמובן שזה לא מספר 0, זה מטריצה של אפסים. הוכח ש-C סינגולרית. מה זאת אומרת סינגולרית? לא הופך. שאלה ראשונה שרציתי רק לשאול, אני יכולה את המכפלה הארוכה הזאת לכתוב כ-C בשלישית כפול D בריבוע? לא, סליחה. לא, כי כפל מטריצות לא קומוטטיבי. אף אחד לא מרשה לי להעביר את ה-C'ים לצד אחד, D'ים לצד שני, נכון? זה בינתיים C, D, C, D, C. זה לאו דווקא שווה ל-C, C, C כפול D, D. בסדר כאן? עכשיו, איך זה מתקשר לדטרמיננטה? מטריצה לא הוכיחה. שווה ל-0. דטרמיננטה שווה ל-0. כלומר, להוכיח ש-C סינגולרית זה כמו להוכיח שדטרמיננטה שלה 0, ומאוד נוח לעבוד כאן דרך דטרמיננטות. איכשהו לקחת את השוויון הזה ולעבור לדטרמיננטות. מה הייתם עושים? מוציאים C מצד ימין. ואז? ואז בואו נעשה את מה שאת מציעה, אבל אל תכתבו, תסתכלו. נגיד שאנחנו... כי כנראה שהדרך הזאת לא תוביל אותנו קדימה, אבל בואו נחשוב למה. נניח שאני מוציאה C החוצה, ימינה. מה נשאר בסוגריים? CD, CD. לא מאות חמש, ועוד חמישה R. זוכרים, נכון? שווה לאפס. נניח שעשיתי ככה. ואז כנראה נלביש כבר דטרמיננטות על שני צדי השוויון, כי אנחנו רוצים לפתור את התרגיל הזה דרך דטרמיננטות, להראות שדטרמיננטה של C שווה ל-0. אז זה אומר שהדטרמיננטה הזאת שווה לדטרמיננטה של מטריצת אפסים, ל-0. יתרה מזאת, זה אומר שדטרמיננטה של CD, CD פלוס 5i כפול דטרמיננטה של C, כי דטרמיננטה של מכפלה שווה למכפלה דטרמיננטות, זוכרים? כן. שווה ל... מה היא דטרמיננטה של מטריצת אפסים? אפס. ואיך אני אתקדם מפה? או שזה שווה. אז זו הבעיה שלי. מכאן עובר שאו זה אפס או זה אפס, אבל לא בהכרח זה אפס, אולי זה אפס, נכון? אני לא יכולה להתקדם. כי אני צריכה להוכיח שזה לא אפס. אם אני אראה שזה לא אפס, אז בהכרח דטרמיננטה של C אפס, נכון? כן.
אבל מה אני אעשה עם זה? יש לי פה דטרמיננטה של סכום. ואתם זוכרים שדטרמיננטה של סכום לא נפתחת. אין חוק לגבי דטרמיננטה של סכום. זה לא שווה לסכום דטרמיננטות, ולא שווה לשום דבר אחר, כי אני תקועה פה. אז הרעיון להוציא שיא החוצה לא הכי עזר לי, כי עוד פעם, אני עד לפה מתקדמת וכאן עוצרת. כן. אם לפני ששמת את הדטרמיננטה בחלק העליון, הוצאתי שיא החוצה, ויש לנו מכפלה ששיא כפול משהו לא שווה ל-I. אז אנחנו לא יכולים להפיק מזה שהיא לא הפיכה? לא. אולי זה הגורם הלא הפיך, ולא השני. הבעיה שאתה לא יכול להתקדם עם הגורם הזה, אתה לא יכול. נו, אז מה נעשה? אולי נניח שהיא הפיכה, ואז מגיעה לי סתירה. גם אפשרות. אבל אני רוצה משהו יותר קל. משהו עם שיקולי דטרמיננטות, אבל יותר קל ככה, כדי שנרוץ מהר יותר. איי, נשים, נו. לקחת את השוויון הנתון ולהעביר בו אגף. פשוט קודם להעביר אגף ואז להלביש דטרמיננט. השוויון הנתון ניתן להעתיק בצורה CD, CD, C שווה למינוס 5C. העברת אגף עובדת חופשי בשוויונים מטריציונים. עד כאן בסדר? ואז נלביש דטרמיננט על שני צדי השוויון. עכשיו, מה הרווחתי בזה? אין לי יותר דטרמיננטה של סכום, ואין לי דטרמיננטה של הפרש, רק דטרמיננטה של מכפלה. ודטרמיננטה של מכפלה, כן, יש חוק לגבי, אפשר לפצל את זה למכפלה דטרמיננטה. דטרמיננטה של C כפול דטרמיננטה של D וכו'. נכון? פה מוצאים סקלר החוצה, איך הוא יוצא? בחזקת 7. כפול דטרמיננטה של C. ומכיוון שכאן יש לכם מכפלה של מספרים, הרי דטרמיננטות זה מספרים, זה כמו 2 כפול 5 כפול 2 כפול 5 כפול 2, אז כאן כמובן אפשר לשנות סדר הגורמים ולהגיד שכל האגף השמאלי זה דטרמיננטה של C בחזקת 3 כפול דטרמיננטה של D בריבוע. מסכימים? כי זה מספרים, אפשר חופשי לשנות את הסדר. אני עכשיו אעביר אגף, מינוס כמובן נשאר פה בגלל החזקה האי-זוגית, אז כשאני מעבירה אגף זה הופך להיות פלוס 5 בשביעית, כפול דטרמיננטה של C, וזה שווה ל-0. רואים? מה שצריך להבין שפה ה-0 הזה סימן מטריצה, 7 על 7, שכולה אפסים, ופה ה-0 זה מספר, כי גם בצד שמאל הכל מספרים, מסכימים? עכשיו, מישהו אמר לי לחלק בדטרמיננטה של C, אבל זה בדיוק מה שאסור לעשות, כי מה אנחנו הולכים להראות? ש-C סינגולרית, שדטרמיננטה זאת 0. אז איך אתם מחלקים את דטרמיננטה של C, כאשר בסוף צריך להתגלות שזה 0? סופר. אבל מפה אנחנו נצא די באלגנטיות. עכשיו שוב נוציא דטרמיננטה של C מחוץ לסוגריים. לא משנה ימינה או שמאלה, כי עוד פעם הכל כאן מספרים. ומה נשאר בסוגריים? דטרמיננטה של C בריבוע כפול דטרמיננטה של D בריבוע ועוד 5 בשביעית. בלי I כמובן, כי זה מספרים. ועוד פעם, מתי מכפלה של שני מספרים שווה ל-0? שלפחות אחד מהם 0, אבל זה לא יכול להיות 0. מבינים למה? בגלל שזה ריבועים של שני מספרים ממשיים ועוד 5 בשביעית. וכאן בא לידי חשיבות העובדה שמטריצות האלה ממשיות. אילו הן לא יהיו ממשיות, מי יודע, אולי דטרמיננטה בריבוע הייתה נותנת מינוס 1. למשל, I בריבוע זה מינוס 1, נכון? אבל בגלל שהכל כאן ממשי, כל המכפלה הזאת גדולה שווה מ-0, כל מה שכתוב בסוגריים זה בכלל גדול שווה מ-5 בשביעית, זה בטח לא 0. ומה נשארנו? עם איזה מסקנה נשארנו? שדטרמיננטה של C שווה ל-0. לכן C סינגולרית. משל. תסתכלו האם יש לכם שאלות משהו? דיני, מה פותר את זה? עושים את זה בלעדיי. יכול לצאת דטרמיננטה של C החוצה? אם עכשיו את פותחת את סוגריים, זאת פעם, זה ביטוי העליון. איך אני לא אקבל? איך אני לא אקבל? בית סי בשלישי. איך אני לא אקבל את זה?
כי דטרמינטה של C כפול D בריבוע. דטרמינטה של C בשלישית. לא משנה מה פלוס מה. מה קרה לך? זה כמו X כפול X בריבוע, Y בריבוע פלוס 5 בשביעית. פלוס 5 בשביעית. 0 פלוס 5 בשביעית. לא, אין בעיה, אבל... מה? דטרמיננטה של C כפול דטרמיננטה של D בריבוע. זה מה, אוקיי. פלוס. נו, אבל יש כאן כיף, אתה את כל זה כופל בדטרמיננטה של... זה המצב הזה. אני מבין, אין בעיה. אבל למעלה אין ערך דטרמיננטה של C כפול C. דטרמיננטה של C, כאילו. יש כאן C בשלישית. לא משנה, לא מבינה מה מפריד. סבבה. כן. רבותיי, עוד שאלות? ברור? עכשיו, איך הייתם עושים את זה בלעדיי? אני באה, אני פותרת שאלה כזאת, עוד שאלה כזאת, אני די טוחנת, אני סביב פחות או יותר אותו החומר, ואז אתם מקבלים כלים, ואני שמה לכם באתר תרגילים נוספים, לא רק אלה שבדפי תרגילים הסטנדרטיים שלכם, אלא עוד תרגילים שמתחת לינק תרגילים נוספים, ואני מאוד מציעה לכם איתו. הם יותר מתוחכמים, הם יפים, הם מוכחות, והם גם מלווים בפתרונות מילים. אז מי שרוצה להצליח בבחינה, מאוד הייתי ממליצה לפתור גם תרגילים נוספים, לא להסתפק בשיעורי בית הסטנדרטיים, בסדר? ויש לכם מאיפה לקחת, לא צריך לחפש רחוק. אוקיי, עכשיו אני רוצה לדבר איתכם על איזושהי עובדה, שאפילו קובץ של עובדות מאוד חשובות, ננסח את זה כמשפט, כל זה למדתם בהרצאות. המשפט די חשוב, הוא בעצם ככה בקצרה מסכם כמעט את כל מה שלמדנו בתיאוריה בשביל, כולל תיאוריה של מערכת ליניארית. תהי A מטריצה ריבועית. יאנה, עדיין לא דיברה על דרגת המטריצה? דיברה על דרגת המטריצה? מה זה דרגת המטריצה? כן, מספר שורות שלא מתאפסות לאחר הדירוג. אז בואו נגיד שזאת מטריצה ריבועית מסדר N. הטענות הבאות שקולות. נגיד שחישבנו דטרמיננטה של A ויצא לנו תוצאה שונה מ-0. מה זה מספר לנו על מטריצה A? שהיא הפיכה. זה אומר ש-A הפיכה, זה נקרא גם רגולרית. מלשון רגילה בעצם, כאילו לא מעניין, שום דבר מיוחד אין בה. וזה גם הופך, עובד הפוך, כמובן. אם A הפיכה, דטרמיננטה שונה מ-0, כבר עבדנו על זה כמה פעמים. מה עוד זה מספר לנו על מטריצה A? שאין שורה נכסים, לא? בדירוג לא מתקבלת שורת, גם מההתחלה אין, גם בהמשך לא יהיה בדירוג, נכון? זה אומר שבדירוג של מטריצה A לא תתאפס, או לא מתאפסת, לא מתאפסת אף שורה. זוכרים? במילים אחרות זה אומר ש-A שקולת שורות למטריצת יחידה. מה זאת אומרת שקולת שורות למטריצת יחידה? מה הכוונה? על ידי דירוק אפשר להעביר אותה למטריצת יחידה, להפוך אותה למטריצת יחידה. נכון? עכשיו כל זה הגיוני, לא צריך לשנן, צריך רק לראות שאתם יודעים את זה. מה זה אומר על דרגה של מטריצה A? איך יאנה כתבה דרגה? ככה? R של A? או רנק של A? דרגה של A כותבים או R של A? פה יש כאלה, אתם תראו אולי בתרגילים אחרים, ראש של A זה אותו דבר, או שכותבים רנק של A זה אותו דבר. בסדר, אפשר ככה, אפשר ככה, זה הכל אותו דבר. אז מה אפשר לומר על דרגה של A אם בדירוג לא מתאפסת אף שורה? שוולן. שוולן. בדיוק אומר שבדירוג זה בעצם אותו דבר, אמרתי פעמיים בשפה שונה. מסכימים? עכשיו בואו ננסה לקשר את זה למערכת ליניארית. מה נוכל לומר על מערכת ליניארית בעלת מטריצה A? מערכת כלשהי, לאו דווקא הומוגנית, A שווה ל-B. מה תוכלו להגיד על מספר פתרונותיה? בדירוג של A לא מתאפסת אף שורה. פתרון יחיד. למערכת כזו יש פתרון
יחיד. ועוד פעם, מעניין שכל זה אם ורקים. פתרתם כזו מערכת, גיליתם פתרון יחיד, סימן ש-A הפיכה, סימן שדטרמיננטה שלה שונה מ-0 וכל השאר. זה לא רק, כמו שאמרנו עכשיו, זה כאילו אם אני רואה של המערכת פתרון יחיד, אני יכולה לדעת שהיא... הכל נובע, זה הכל שקילויות, אם ורקים. ומעניין מה זה מספר על מערכת הומוגנית, A שווה ל-0. פתרון יחיד זה מעולה. גם פתרון יחיד, אבל פה אנחנו יכולים להיות יותר ספציפיים ולספר מה הוא. טריוויאלי. בלבד. ויש הרבה עובדות נוספות שמצטרפות לטענות האלה, אבל זה אחר כך קצת שיאנו תפתח את הדבר בהמשך. חבר'ה, בסדר? עכשיו בואו ניקח מצב נגדי. סיימתי עם השרשרת הזאת של טענות שקולות. בואו ניקח מצב נגדי. נניח שדטרמיננטה של A כן שווה ל-0. מה זה מספר על A? היא לא הפיכה. כלומר, סינגולרית. זה מספר שבדירוג של A מתאפסת לפחות שורה אחת, אולי יותר. נכון? אם A לא הפיכה, סימן שכשמדרגים אותה לא מגיעים ל-I. זה גם אומר ש-A אינה שקולת שורות, אני מקצרת שקולת שורות ל-I. אבל תיזהרו, כי הרבה פעמים סטודנט אומר, כמעט מה ששמעתי פה, אם A לא הפיכה, סימן שיש בה שורת אפסים. שומעים אותי? אם A הפיכה, סימן שיש בה שורת אפסים. זה לא נכון. אם A לא הפיכה, סליחה. אם A לא הפיכה, סימן שיש בה שורת אפסים. זה עדיין לא נכון. לא, לא אמרתי שורת אפסים אחת. לא זה העניין. אם A לא הפיכה, זה לא אומר שיש בה מלכתחילה שורת אפסים, לא, זה אומר שכשנדרג אותה תיווצר שורת אפסים, נכון? לא על ההתחלה יש, תיזהרו מזה. כי אתם יכולים לקבל בבחינה טענות נכון או לא נכון, וינסחו לכם את זה ככה, אם A לא הפיכה יש בה שורת אפסים, ואתם תגידו כן. זה לא, זה אומר רק שתוך כדי דירוג תיווצר שורת אפסים, נכון? כן. בדירוג של A תתפתח שורה. ואז, מה זה אומר על דרגה? לא, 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 דרגה, דרגה. דרגה שלי, קטנה מ-N, כי מתאפסת לפחות שורה אחת. ומה זה אומר על מערכת AX שווה ל-B? או שאין פתרון, או שאין פתרון. בדיוק, מצב קיצוני. בטוח שלמערכת הזאת לא פתרון יחיד. אלא? לא פתרון יחיד, אז מה נשאר לנו? או אינסוף פתרונות, או אין פתרון. כלומר, איזשהו מצב קיצוני. מטריצה סינגולרית היא נורא מיוחדת, היא כל הזמן מביאה למצבים קיצוניים. או מלא פתרונות, או אין פתרון, לא יחיד. ומה זה אומר על מערכת? אינסוף פתרונות, שמלאים פתרון. AX שווה ל-0. כן, מה שמעתי? אין סוף פתרונות, אין שם הרי אין פתרון למערכת הומוגנית. למערכת כזאת יש אין סוף פתרונות, או במילים אחרות קיים... מי קיים? פתרון לא טריוויאלי. פתרון נוסף לפתרון טריוויאלי. נו, אז קיים פתרון לא טריוויאלי. מה זה נוסף לפתרון טריוויאלי? פתרון לא טריוויאלי. אם אמרתם שלמערכת הומוגנית יש פתרון לא טריוויאלי, בזאת אמרתם שיש למלא מלא פתרון. טוב, יש לציין שאני מאוד מרוצה מהמצב של הכיתה.
נקלט משהו? גם אנחנו עם... תודה, תודה. מהמצב שלי. אנחנו לא רגילים שאתה... כבר נשמעת, אבל אני... בואו נפתור את הדין. נתון, A ו-B. ריבויות מאותו סדר. אמרו שזה גם 54. למערכת A שווה ל-B? אין פתרון. ואז אני אשאל אתכם שאלה כזאת, האם למערכת 3A בריבוע BT ברביעית או בחמישית נגיד כפול X שווה ל-0 יש פתרון לא טריוויאלי. איך אתם חושבים? האם אפשר להבטיח לטעון שלמערכת הזאת יש פתרון לא טריוויאלי? או לא בטוח? או לא בהכרח? תבדקו. אם אין פתרון זה כאילו שיש שורה סתירה. כן. אז כן או לא? כן. עכשיו נכון שאם כאן אין פתרון זה אומר שבדירוג של כל העסק מתקבלת שורת סתירה. נכון? זה אומר שבדירוג של מטריצה A מתאפסת שורה, נכון? זה אומר שמטריצה A, אם בדירוג שלה מתאפסת שורה, זה לא הפיכה, לא שקולת שורות ל-I, לא הפיכה. ופה במכפלה הזאת, אם יש כאן מטריצה אחת לא הפיכה, אז כל המטריצה הזאת לא הפיכה. אם במכפלה של מטריצה תקועה, מטריצה אחת לא הפיכה, כל המכפלה לא הפיכה. ואז מה נאמר על המערכת הזאת? אם המטריצה שלה לא הפיכה? יש לה אינסוף פתרונות ויש פתרון לא טריוויאלי וזה פחות או יותר הנימוקים שאיתם אפשר לבסס את התשובה. אבל בסוף, מה שאמרת בסוף על המשוואה האחרונה כאילו רשם שכשזה שווה ל-0 והיא לא הפיכה אז זה פתרון לא טריוויאלי ובגלל זה כאילו התשובה היא כן. אבל מה זאת אומרת אם יש בתוכו מטריצה אחת של... אם במכפלה של מטריצות, מתי המטריצות מוכפלות? אם אחת מהמטריצות לא הפיכה, כל המכפלה לא הפיכה. וזה קשור לפתרון הטריוויאלי שלכם? כי כאילו גם בלי שום קשר יש פתרון הטריוויאלי. איך אני יודעת שזאת מטריצה לא הפיכה? זה שיש כאן פתרון לא טריוויאלי נובע מכך שהמטריצה הזאת לא הפיכה. איך אני יודעת שהיא לא הפיכה? כאילו אני ראיתי את זה מכל הדרך. איך אתה יודע, תסביר לי אתה, איך אתה יודע, מטריצה הזאת לא הפיכה, זה ברור. זה סבבה, אמרת שהיא לא הפיכה, אז היא לא יכולה להיות כאילו, אם היא בפנים, אז היא לא יכולה להיות הפיכה. אז זה מה שאני אמרתי. לא, את זה הבנתי, אני שואל כאילו, למה זה רלוונטי? כי כאילו רשמת שכשהיא שווה אפס, יש אינסוף פתרונות, אז כאן פתרון לא טריוויאלי. לא, אבל מתי, לא, זה אותו דבר, להגיד אינסוף פתרונות, להגיד פתרון לא טריוויאלי, זה אותו דבר. זה שני משפטים שקולים. איך אתה יודע שיש כאן אינסוף פתרונות? כי אני הבנתי שהיא לא הפיכה. מי? אז איך אתה יודע שזאת לא הפיכה? הרי המטריצה של המערכת הזאת היא לא A, זה כל המטריצה המוקדת הזאת. אז איך אתה יודע שכל המטריצה הזאת לא הפיכה? זה אמרנו, כן? אבל כשאני כותבת נימוק אני רוצה לכתוב כמה שפחות, כי כל מה שאמרנו זה דרך מאוד ארוכה עם סיבובים. אפשר לפנות לשיקולי דטרמיננטה, לדבר תכלס הרבה יותר קצר, למשל כך. לפי הנתון, למערכת AX שווה ל-B, לפי הנתון, למערכת AX שווה ל-B אין פתרון, לכן A לא הפיכה, נכון? רבותיי? מה שאומר, אני הייתי הולכת לדטרמיננטות, מה שאומר שדטרמיננטה של A שווה ל-0. עכשיו אני רוצה להראות שגם זאת מטריצה לא הפיכה.
אז אני אלך לדטרמיננטה של המטריצה הזאת, 3a בריבוע bt בחמישית. אני רוצה להראות שגם הדטרמיננטה הזאת שווה ל-0. כי אני לא בטוחה שקיבלתם בהרצאה כזה משפט שאומר שמכפלה של שתי מטריצות תהיה לא הפיכה, בתנאי ששתיהן לא הפיכות וכו'. אז עדיף שנעשה את זה דרך דטרמיננטות. אנחנו מוציאים החוצה 3, לא חשוב באיזה סדר, לא אמרתם איזה סדר שתי מטריצות, אז באיזשהו סדר n כפול דטרמיננטה של a בריבוע כפול דטרמיננטה של b בחמישית, חוקים קטנים של דטרמיננטות, זוכרים אותם, נכון? פה בדרך יש לנו 0, דטרמיננטה של a, כל התוצאה 0. מה נסיק מכאן? שהמטריצה 3a בריבוע bt בחמישית לא הפיכה? ומכאן נסיק שלמערכת הנחקרת, למערכת בעלת המטריצה הזאת, המוגנת, יש אינסוף פתרונות. וכמובן קיים פתרון לא טריוויאלי. זה משחק עם כל העובדות האלה. אפשר גם לרשום רנק, את הקלט הרנק הפנמי. אפשר, אבל אתה מוסיף דברים, הם עושים דברים, ולמה? כמובן, אני יכולה, עוד פעם, אני יכולה לעשות הרבה סיבובים ולספר שבדירוג שלהם מטפסת שורה ודרגתה קטנה מאפס, אבל תכלס מה אני רוצה לבסס פה? שיש כאן פתרון לא טריוויאלי. אז עדיף קצר, אתם לא צריכים לתת את כל הידע, רק הידע הרלוונטי לתרגיל את זה. ברור שבהיקפין זה מדבר על דרגות, הדרגה כאן קטנה מ-N, שם קטנה מ-N, אבל למה? מסכימים? בסדר? אני רוצה לספר שאיציק הוא בחור טוב, אז אני מספרת שהוא בחור טוב, הוא הציל ילד, לא יודעת מה הוא נתן. עזר, כן, נתן תרומות, אבל אני מספרת שיש לו דודה שגר בנס ציונה ושיש לו פרדס תפוז. אבל למה? אפשר, אבל למה? בוא תרגיל יפה. יותר מעניין. נתון. A מטריצה אנטי-סימטרית מסדר יזוגי. אגב, שם בתרגילים נוספים שאני נותנת לכם, יש תרגיל מצוין בנושא הזה, כל כך מחדד את הנושא הזה, זה תרגיל של הוכח או הפרך. כלומר, אני נותנת כמה טענות וכבר האם טענה נכונה או לא, גם כן אם אני לא טועה פתור. מאוד מומלץ, בסדר? אני לא אכתוב לכם כל פעם מומלץ, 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 שתדעו, אמרתי. הוכח כי למערכת AX שווה ל-0, שוב, קיים פתרון לא טריוויאלי. אתה צריך לקחת כיסא. למה לקחת
מטור. כל החשב לפתוח את זה. אני לא יכול לפתוח. למטה, למטה. לא מילה. מהנדסים פה כולם. לדחוף. לא, לא. תפתח את זה? דנגש. זה חוף? מה, אתה חוף בדיוק? לא, לא, לא. דנגש. תסיעו. ביי מהרוע. זה שני. יש לנו חוף מלמטה, מלמטה. אם שאני יכול. אני אמרתי את זה. זה לא איתה ראש מלמטה. לא. אחי, רד, שחרר. תנסו בהפסקה אולי. אני מקווה שסיום מתוק, תוכלו... אוקיי, חבר'ה, אז עוד פעם. צריך לשאול את עצמנו כמה שאלות ואז להיכנס לדרך. כדי להוכיח שלמערכת יש פתרון לא טריוויאלי, זו המטריצה ריבועית. מה אנחנו רוצים להראות לגבי? שלילה, או שדטרמיננטה של האפס, נכון? אוקיי, בסדר. אז אם אני מראה שדט יהיה שווה לאפס, זהו, משם יש לי את המסקנה הזאת. ואז צריך להיזכר גם מה זה מטריצה אנטיסימטרית. שש שווה מינוס A שווה A שווה מינוס A שווה A שווה A שווה A שווה A שווה A זה לא יעזור לנו, אבל גם AT שווה למינוס A וזה כן יעזור לנו. הוכחה. לפי הנתון AT שווה למינוס A זה גם הגדרה של מטריצה אנטיסימטרית ומטריצה A עוד נתון היא מסדר איזוגי N. אם נאמר שהיא מסדר איזוגי, כנראה שזה באיזשהו שלב יהיה חשוב. ניקח את השוויון הזה, נלביש דטרמיננטות על שני צידיו ונפעיל את חוקי דטרמיננטות. דטרמיננטה של AT זה כמו דטרמיננטה של A. כאן אתם מוצאים החוצה את מינוס אחד, אבל מינוס אחד בחזקת N. ונתון לנו ש-N איזוגי. זה נשאר מינוס. N איזוגי, לכן בהמשך מקבלים שדטרמיננטה של A שווה למינוס דטרמיננטה של A. איזה מספר יכול לקיים כזה שוויון? X שווה למינוס X. אפס. רק אפס. רק אפס. מי שמבין שזה אפס מיד מסיק מסקנה שזה אפס, מי שלא רואה את זה מעביר אגב, פעמיים דטרמיננטה של A שווה לאפס, ואז דטרמיננטה של A שווה לאפס. וזה אומר ש-A סינגולרית, וזה אומר שלמערכת AX שווה לאפס, יש פתרון לא טריוויאלי. בסדר אתם? כן. אז ככה שכולי דטרמיננטות עוזרים לענות על שאלות כאלה ואחרות בסגנון הזה. אנחנו מתקדמים? אוקיי. מה עוד יש לנו בנושא של דטרמיננטות? יש לנו שיטה שנקראת שיטת קרמר או כלל קרמר. נגיד כלל קרמר. וכלל קרמר זאת שיטה לפתור מערכת AX שווה ל-B בעלת מטריצה A שהיא ריבועית והפיכה. כלל קרמר פועל רק במצבים כאלה.
זאת אומרת, רק במצבים של N משוואות ב-N נעלמים, 3 משוואות 3 נעלמים, כדי שמטריצת מקבלים תהיה ריבועית, ועוד בתנאי שיהיה הפיכה, כלומר, בכמה פתרונות מדובר? יחיד. אין צריכה להיות הפיכה, זה פתרון יחיד. במילים אחרות, זה כלל שעובד רק במצב של פתרון יחיד. מערכת N על N, מספר משוואות במשתנים שווה, ומדובר בפתרון יחיד. זוכרים אותו? כן. אז בואו נעשה תרגיל, מי שאומר כן, כנראה, זוכר? נתונה המערכת. x1 מינוס 2x3 פלוס x4 שווה ל-2. x2 פלוס x3 מינוס x4 שווה ל-0. 2x1 פלוס x2 פלוס x3 שווה ל-1. ונגיד x1 מינוס x3 שווה ל-0. מערכת 4 על 4, נכון? ותתארו לעצמכם שאתם אפילו לא מתבקשים לפתור את כל המערכת, אתם מתבקשים למצוא את x2. רק את המשתנה השני. כלל קרמר הוא בדיוק טוב למצבים כאלה, כשאתם לא מתבקשים לחפש את כל המשתנים, אין רק אחד מהם, זה ממש מצוין ללכת לכלל קרמר. כמובן שאתם יכולים להפעיל שיטה רגילה של פתרון, זוכרים, לדרג מטריצה. אבל אם אתם מדרגים מטריצה, צריך להגיע לסוף דירוג, ואז למצוא את x4 ולפיו x3 ורק לפיו להגיע ל-x2, נכון? וכלל קרמר נקודתית מביא אתכם ממש למשתנה הרצוי, אבל זה רק בתנאי שיש כאן פתרון יחיד. במילים אחרות, רק בתנאי שדטרמיננטה של מטריצת מקדמים שונה מאפס. אז בואו נתחיל מזה. נתחיל מדטרמיננטה של מטריצת מקדמים. נפעיל כלל קרמר, אבל זה יהיה אפשרי בתנאי שדטרמיננטה של מטריצת מקדמים, מה שהיא הייתה? שונה מאפס. תהיה שונה מאפס. אבל ממנו כלל קרמר עובד עם דטרמיננטה הזאת, היא משתתפת שם במציאת x2, אז כך או אחרת אני צריכה להתחיל מזה, אם אני מפעילה כלל קרמר. אז נלך לדטרמיננטה של מטריצת מקדמים, יקרא לה A, וכשמפעילים כלל קרמר, הרבה פעמים גם מסמלים אותה בדלטה. אני חושבת שיאני סמנה את זה גם בדלתא. לא. אז סתם כתבה דטרמיננטה של A. אוקיי. אבל אני אכתוב גם דלתא כי זה מאוד נפוץ ואתם תראו את זה בדפי פתרונות כאלה ואחרים. אז בואו נכתוב מטריצת מקדמים פה. 1, 0, מינוס 2, 1. אני אומרת מטריצת מקדמים, כוונה כמובן רק למקדמים, לעמודת איברים החופשיים. 0, 1, 1, מינוס 1. 2, 1, 1, 0, 1, 0, מינוס 1, 0. יש לנו עוד הזדמנות אחת לתרגיל פשוט דטרמיננטות. ומה צריך להיות כאן שמה שעכשיו עשית היא שונה מ-0? כן, אם היא לא שונה מ... אם היא שווה ל-0, אז זה לא פתרון יחיד וכלל קרמר לא עובד. אוקיי, אז מה הייתם עושים? אני הייתי מקבלת כאן עוד אפס. כבר יש לי, אני רואה כאן עמודה בשני אפסים, אז הייתי יוצרת עוד אפס על ידי R2 פלוס R1. R2 פלוס R1 זה 1, 1, 1, 0. בסדר, רבותיי? למה? מה עשיתי? עשיתי R2 פלוס R1, זה לא משפיע על גודל של דטרמיננטה.
זה לא מינוס אחד? לא, מינוס אחד. מה שתגידו פה, לא. לא, R2, באיבר השלישי. אה, מינוס אחד, כן. תודה. אוקיי, ואז נעשה פיתוח לפי עמודה ההכנה. הוא נותן לנו את האיבר הזה עם סימן מינוס, פלוס מינוס, פלוס מינוס, כפול המינור המתאים. אני מאוד מקווה שזה לא יהיה אפס, כי אם זה אפס, אז הלך התרגיל. בסדר, הכל תקין פה? כן. כמובן שאתם יכולים כבר לחשב את זה לפי כל מיני משולשים וכולי, או שלעשות עוד טריק שיצור אפסים נוספים. אני אישית, למשל, לעמודה הראשונה, הייתי מחברת עמודה שלישית, כי זה ייתן לי כאן עוד אפס ועוד אפס נוסף. תסתכלו, C1 פלוס C3, מה זה ייתן פה? C1 פלוס C3. 0, 3, 0. לפי עמודות אני עובדת עכשיו. 1, 1, 0, מינוס 1, 1, מינוס 1. ואז או פיתוח לפי שורה האחרונה, או לפי עמודה הראשונה, או שאתם יכולים לעשות את המשולשים האלה, רוב המחוברים יהיו אפסים, כל דרך תהיה מאוד מהירה. למשל, נגיד, נפתח את זה לפי השורה האחרונה. אז יש לי את המינוס הזה, כפול מינוס אחת, שזה פלוס אחת, מסכימים? מינוס, מינוס אחת. כפול המינור הקטנצ'יק הזה. מה קיבלנו? מינוס שלוש. מינוס שלוש. זה שדטרמיננטה של מטריצת מקדמים נתנה תוצאה מינוס 3 שונה מ-0, זה מבטיח שלמערכת יש פתרון יחיד, נכון? כן. אתה בסדר פה? כן. למערכת יש פתרון יחיד, ורק עכשיו אני בטוחה שניתן להפעיל את כלל קרנר. הנה יש לי שאלה. המינוס אחד יוצא, את צריכה להפעיל אותו, כאילו, את צריכה להעלות אותו במשקל, כאילו, המקום שלו, נכון? שלוש. הסימן המתאים לפה הוא פלוס. לכל איברים של הרצון הראשי, לכל המקומות האלה מתאים סימן פלוס, רצון ראשי. אז יש לך מינוס מפה ומינוס מפה. זה שני מינוסים. ופעם שלישית את לא משנה סימן. פלוס, מינוס, פלוס, מינוס, פלוס. אז הייתי אמורה לכתוב מינוס אחד כפול כל זה, ויש עוד מינוס שבא מכאן. אבל אם את מעלה מינוס בחזקה? אבל לא אותו את מעלה, זה רק הסימן של המיקום המתאים. לא של האיבר עצמו, של המיקום הזה. יש לך את הרשת של הסימנים הזו? כן, אבל אוקיי. את לוקחת את הסימן מכאן, כופלת אותו באיבר עצמו, כופלת אותו במינוס אחד. אוקיי, לא משנה. איך אני יודע מתי לעשות את השיטה הזאת, או מתי ללכת עכשיו שאני על דירוג מטריצה ואז ללכת על... מה שבא לך, אתה יכול כאן עם דירוג מטריצה. ככה או ככה, אבל הייתי מקבל אותה תוצאה? כמובן. מה זה משנה הזאת? לא, כי יצא לי באחד העבודות, בעבודה של שקר, שזה לא יצא לתקוף. זה מתמטיקה. אין, אי אפשר ללכת בדרכים שונות, נכונות, ולהגיע לתוצאות שונות. אין כזה דבר בבתמטיקה. בטח אותה תוצאה. היית שם בפלוס מינוס. טוב, חבר'ה, מתקדמים? כן. אוקיי. ואני נזכרת שהתבקשתי למצוא את תיק 2. איך מחפשים את תיק 2? מה עושים למציאת תיק 2? בונים דטרמיננטה נוספת, דרך כלל מסמנים אותה בדלתא 2, עוד פעם, לא יודעת באיזה סימון יאנה השתמשה, זה סימון מאוד נהוג. דלתא 2. וזאת תהיה דטרמיננטה של מטריצת מקדמים שבה לקחו את העמודה השנייה, למה עמודה השנייה? כי מדובר ב-X2, והחליפו אותה בעמודת האיברים החופשיים. והחליפו אותה בעמודה הזאת. זאת אומרת, אתם מעתיקים את מטריצת מקדמים לפי עמודות, את העמודה השנייה מחליפים בעמודת האיברים החופשיים,
2, 0, 1, 0. שער אותו דבר. הכל מובן? למציאתיק 2, כן, למציאתיק 2, מחשבים דטרמיננטה נוספת, דטרמיננטה של מטריצה שמתקבלת ממטריצת מקדמים, כאשר את העמודה השנייה בה מחליפים בעמודת האיברים החופשיים, מאוד פשוט. הייתי מחפשת X1, אז הייתי את העמודה הראשונה מחליפה בעמודת האיברים חופשיים, ככה. מחשבים גם את הדטרמיננטה הזאת, שימו לב, זה לא ייתן לכם מיד X2, זה עוד שלב במציאת X2, לכן לא כתבתי שוויון, כתבתי נקודתיים, זה עוד שלב למציאת X2, בדרך של מציאת X2. גם כן אפשר ליצור עוד 0, 1, אני יודעת, אפשר לשם גיוון, כבר קיבלנו, אפשר לעבוד עם עמודות, למשל לעשות C3 ועוד C4. אני אחבר לעמודה השלישית את העמודה הרביעית רק בשביל הגמישות של מוחנו שנשתמש בדרכים שונות. הנה אני מעתיקה את זה לפי עמודות. תעשו לי בבקשה C3 פלוס C4. מינוס 1, 1, מינוס 1. אוקיי. אז פה במקום ליצור עמודת אפסים כמו קודם, בא לי ליצור שורת אפסים, כמעט כולה אפסים, זה השורה הזאת, ונעשה עכשיו פיתוח לפי השורה הזאת. לוקחים את האיבר היחיד של השורה ששונה מאפס, מינוס אחד, מלווים בסימד המתאים פלוס מינוס פלוס מינוס פלוס, נכון? אז נשארנו עם מינוס אחד, כפול המינור המתאים. בסדר? שוב, אני אישית רואה שמאוד בא לי לחבר לעמודה הראשונה את העמודה השלישית, כי זה ייתן לי עמודה של 0, 3, 0. אבל ברור שיש מיליון דרכים לחשב את זה, כל אחד איך שבא לו. אני יכולה לעשות עכשיו פיתוח לפי העמודה הראשונה. בתחתון למינוס אחד מינוס? אה? בתחתון מינוס, מינוס, תודה רבה רבה. אז יש לי מינוס הזה, כפול איבר שלוש שמלווה בסימן מינוס, פלוס מינוס, נכון? כפול המינור הקטנצ'יק המתאים, זה זה. מה התוצאה? מינוס שש. מינוס שש. בסדר, בוטי? אתם לא צריכים להשקיע יותר מדי בהעתקת החישובים האלה. גם אם אני טעיתי, גם אם חישבתם את זה בדרך אחרת, כי יש מלא דרכים, זה לא משנה, חשוב לנו העיקרון. ומכאן, זה מה שחשוב. מה אומר כלל קרמר? כלל קרמר אומר שהמשתנה X2 שחיפשנו, שווה לדטרמיננטה האחרונה שחישבנו, חלקי הדטרמיננטה המרכזית, דטרמיננטה של מטריצת מקדמים. לא סתם למינוס 6, אלא למינוס 6, חלקי מינוס 3, וזה 2. זה כלל קרמר. לא למדתם כלל קרמר? לא למדתם, אני לא יודעת, תכו לקרוא קרמר. לא מה זה? מה זה? מה זה? תפתחו זה כלל קרמר, ככה עובר. זה כלל קרמר, זה נוסחה שלו. אבל במה חילה? זה מה קרמר? זה מה הדלת עצמה זה הדלת עצמה של המדינה. אני הולך בוטים.
לא סתם X2 שווה לדלתא 2, דלתא 2 מחיר דלתא. ברור? עשיתם, עשיתם. פשוט כנראה התרפסתם מכם לדי בבישול דטרמינטה, שכחתם. תפתחו הרצות. יש לכם הרצות? כן, יש. תראה, את יודעת שאני מאוד מרצות, יש לך שאלות ראשונות. אין לך פלטות? אין לך פלטות? אין לך פלטות של המחירה. אני רוצה להסתכל עוד פעם. יש לך כאן מרוכבים. אבל אני היום פתחתי את השאלות. אז אולי זה פצע אחר, זה לא להם. אולי זה מוצא לך מישהו אחר. אני לא. זה מגיע להקבצה הראשונה, עכשיו זה לא מגיע. כן, כל שאלות. אז אני... יש לי דרך כל חצי. חשוב, סטנדר? משהו חכים. לא? איך אני צורות? הנה, אולי נהיה. אצלנו? לא, אצלנו. לא, אצלנו. אצל יאנה הדבר הזה בהרצאה, הדבר הזה מסומן, די, הדבר הזה אצלה מסומן בדטרמיננטה של A2, ככה היא מסמנת את זה בדטרמיננטה של A. אז פה כתוב בהרצאה, דטרמיננטה של A2 חלקי דטרמיננטה של A, זה לא אותו דבר? כן. סימונים אחרים. העיקרון חשוב, לא אותיות. עוד דבר. עכשיו, זה כן אותו דבר? טוב. עכשיו, ברור שאתם לא חייבים להכיל חלק האמת, בבקשה. די, רבותיי, די, בבקשה. ברור שלא הייתם חייבים בתרגיל הזה להפעיל כלל פיימר, יכולתם לפתור על גיל רחמה, זה היה טיפה יותר ארוך, כי צריך למצוא אקסר, וממנו ללכת ל-X3, ממנו ל-X2, מבינים? מתי כלל פיימר מועיל במיוחד, כשאתם מקבלים מערכת עם פרמטרים, למשל בואו ננסה לפתור כזה דבר, איפה התיק שלי? הלך לפה, בשביל לפנות את הכיסא. בשביל לפתוח את החלון, מי שבסוף לא... אוקיי, בוא נעשה כזה דבר. זה ביציאת חירות. נתוני המערכת, תכתבו כי יש לנו תרגי עבודה לעשות. נתוני המערכת mx פלוס 2y מינוס 5z שווה ל-14, x פלוס my מינוס 2z שווה ל-9, ו-2x מינוס y פלוס z שווה ל-9. שאלה כזאת, עבור אלו ערכי M, אם קיימים כאלה, יש למערכת פתרון יחיד שבו X שווה ל-5. אז ברור שאתם יכולים לכתוב מטריצה, לדרג אותה ולנסות משם להביע את Z, אחר כך את Y, אחר כך את X. רק שאתם מבינים שזאת היא עבודה מאוד לא נעימה, כי אתם לא מוצאים אותה מספרית, אלא מביאים הכל באמצעותם.
וזה שברים, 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 הרבה שברים והרבה ביטויים כאלה שקל ליפול בהם. זאת שאלה קלאסית על כלל קרמר, כי כלל קרמר מאפשר לכם מיד למצוא ביטוי ל-X. בלי לדרג מטריצה ובלי למצוא ביטויים ל-Z ול-Y. אני מבינת? זה כמובן קרמר, הוא מצוין גם. ואנחנו מפעילים כלל קרמר, נביע את X באמצעות כלל קרמר. בשביל זה, אתם מחשבים דטרמיננטה של מטריצת מקדמים, בואו אני אשתמש בסימונים של ההרצאה, כי אחרת אתם רואים עוד אחרת וזה אסון. אז אני אלך לדטרמיננטה שלי. עוד צריך לדרוש שהדטרמיננטה עצמה הזאת תהיה שונה מאפס, אני רוצה פתרון יחיד, נכון? פתרון יחיד. פה לא הייתי עושה טריקים של קבלת אפסים כי הם כולם לא נוחים, בגלל שתקוע פרמטר M בדרך, יש גם את הדרכים הישנות שגם הרבה פעמים מהר מחשבות דטרמיננטות. למשל פה, המכפלה תברר אלכסון הראשי זה M בריבוע, רואים? פלוס 2 כפול מינוס 2 כפול 2, מינוס 8, ו-1 מינוס 1 מינוס 5 כל המכפלה הזאת, פלוס 5, ואחר כך 3 מכפלות שיחליפו את סימניהן. זאת אומרת, המכפלה הזאת מינוס 10m, תיכנס כפלוס 10m, מכפלה של מינוס 1 מינוס 2m, 2m, תיכנס עם סימן נגדי. ומכפילה של 2, 1, 1, 2, תיכנס עם סימן נגדי. לא נורא. אפשר גם ככה. M בריבוע פלוס 8M. תסיימו. מינוס 5. מינוס 5? מה לדרוש כדי שיהיה פתרון יחיד למערכת? ש-M בריבוע פלוס 8M מינוס 5 יהיה שונה מ-0. זה דטרמיננטה של מטריצה A. תהיה שונה מ-0. אפילו לא צריך לפתור את זה כי הפתרונות כאן אי-רציונליים, פשוט צריך לדאוג ש-M שנקבל בסוף התרגיל לא יאפסו את הביטוי הזה בטעות. נכון? לא חייבים לפתור. נמשיך הלאה. להנחה זו, נמשיך. אני רוצה להביע את המשתנה X, אז אני צריכה לחשב דטרמיננטה, שאני סימנתי אותה בדלתא 1, כי זה המשתנה הראשון, ויאנה סימנה את זה בדטרמיננטה של A1, זה בדיוק אותה הכוונה. איזו מטריצה אני צריכה לכתוב? להחליף את השורה של X בשורה של... עמודה, עמודה. כן, את הדבר הזה, רק את העמודה הראשונה, אני צריכה להחליף ב-14.99. חבר'ה, בסדר? עוד פעם אני מסתכלת, אני אתחיל כאן לחבר לחסר שורות כדי לקבל אפסים, זה לא נוח לי, הן לא מסתדרות ביניהן, או שאני אתחיל לעבוד עם ביטויים יותר כבדים, במקום M זה יהיה M-2, לא כדאי, כבר נלך בדרך הזאת. הנה, מכפילה תברר לאלכסון הראשי, 14M. אחר כך יבוא 2 כפול מינוס 2 כפול 9, מינוס 36, עם הסימן שלה. אחר כך יבוא 9 כפול מינוס 1 כפול מינוס 5, פלוס 45. מכפילה תברר לאלכסון המשני, מינוס 45M, משנים סימן. מינוס 2, מינוס 1 ו-14, זה נותן 28, מחסרים. זה זה, ו-2 כפול 9 כפול 1, 18, מחסרים. ו-59M,
ותוכל. תשע, 18, 19, 19. חבר'ה, בסדר? כן. מכאן, המשתנה X שווה לדטרמיננטה של A1 חלקי דטרמיננטה של A, או בשפה אחרת, דלתא 1 חלקי דלתא זה אותו דבר, שזה 59M מינוס 37, נכון? חלקי דטרמיננטה של מטריצת מקדמים, M בריבוע פלוס 8M מינוס 5. שני ביטויים מאוד לא יפים, זה לא מתפרק לגורמים בצורה יפה, זה גם כן לא שום דבר מיוחד, אבל מה אנחנו צריכים? זה X, והתבקשנו ש-X יהיה שווה ל-5. אז אנחנו נבקש שזה יהיה שווה ל-5. כי זאת המשימה בתרגיל, מתי x יהיה שווה ל-5, ונפתור את המשוואה שמתקבלת כאן. 59m מינוס 37 שווה ל-5m בריבוע, פלוס 40m מינוס 25. זהו, הבאתי את זה עד למצב של משוואה ריבועית, רק תפתרו לי אותה. עוד 3-5, כן? 3-4-5. לפני שאני מכריזה שאלו התוצאות, אני רק צריכה לוודא שעבור ה-M האלה הדטרמיננטה של מטריצת מקדמים שונה מ-0, נכון? אבל כן, כש-M שווה ל-3 אתם מקבלים כאן 9 ועוד 24 שונה מ-0, בסדר? וכש-M שווה ל-0.8, הצבת 0.8 לכאן גם לא תיתן 0, זה בסדר. עבור הערכים האלה, דטרמיננטה של A שונה מ-0, פשוט הצבתי בעל פה, ראיתי שהכל תקין, ו-X באמת שווה ל-5. כך שהתשובה היא M שווה ל-3 או 4-5. ופה כלל קרימר באמת עוזר, כי כל גישה אחרת היא מאוד כבדה וכנראה כרוכה בהמון בעיות, טעויות, טעויות חישוב. הבנו רבותיי? מה עוד יש לנו בנושא של דטרמיננט? עוד מושג קצת. כן, מטריצה צמודה. אוקיי, מטריצה צמודה, לפעמים היא נקראת הצמוד הקלאסי, ג'וינט A, מושג שייך רק למטריצות ריבועיות. קודם כל בואו נזכר בטכניקה איך בונים מטריצה צמודה. ניקח איזושהי מטריצה, נגיד 3 על 3, 1, 2, 0, מינוס 1, 3, 1, 0, 5, מינוס 2. בואו נדבר על איך בונים את ג'וינט. איך בונים את ג'וינט? צריך לבנות איזושהי מטריצה שנובעת מ-A, כשנבנה אותה נשקלף אותה, ואז נקבל את ג'וינט.
עכשיו, איך מקבלים את ג'ולט? אני אזכיר לכם, לוקחים את האיבר הראשון של המטריצה ומחשבים את המינור המתאים שלו. וזה המינור המתאים, נכון? כן. למה הוא שווה? מינוס 6 פחות 5. מינוס 1. מינוס 1, 10. מינוס 6, מינוס 5, מינוס 11. מנבים אותו בסימן שמתאים למיקום של האיבר שלנו, כאילו בפלוס, מקבלים עדיין מינוס 11 וכותבים את התוצאה כאן במקום האיבר הראשון. וכך סורקים את כל המטריצה עד הסוף. עכשיו מחפשים מינור שמתאים לשתיים. המינור שמתאים לשתיים זה דטרמיננטה שבנויה משתי עמודות האלה. למה היא שווה? שתיים. שתיים פחות אפס. יכולה להזכיר לי? מבלבלים אותי, אה? מה? יכולה להזכיר את כל המינור שם? מינור מתקבל כשאתה מוחק שורה ועמודה של האיבר שבו אתה מתבונן. מינור שמתאים ל-A1-1, אתה פשוט מוחק שורה ועמודה של האיבר הראשון הזה, אוקיי? נשאר עם דטרמיננטה 3-1-5 מינוס 2, מינוס 11. מלווה את זה בסימן שמתאים למיקום הזה, בפלוס, כותב כאן את התוצאה. וכן הלאה. אז מה המינור שמתאים לאיבר 2? 2. מלווים אותו בסימן מינוס, לפי המיקום של האיבר, מינוס 2, וכותבים את זה כאן. מינור שמתאים לאפס הזה? מינוס 5. מינוס 5, מלווים בסימן פלוס, כלומר לא משנים את סימנו. וכך ממשיכים עם כל המטריצה הזאת. מינור שמתאים לאיבר מינוס 1 הזה? מינוס 4, פחות 0. מינוס 4 פחות 0, נכון? מלווים את זה בסימן מינוס, פלוס 4. וכך ממלאים את כל הטבלה. מינור שמתאים ל-3 שווה למינוס 2, עם הסימן הטבעי, מינוס 2. מינור שמתאים ל-1 פה? 5. אבל עם סימן מינוס, פלוס מינוס, פלוס מינוס. מינור שמתאים ל-0, זה 2, עם סימן פלוס. מינור שמתאים ל-5, 1, עם סימן מינוס. ומינור שמתאים לאיבר הזה? 5, 3 מינוס מינוס 2, 5, עם סימן פלוס. מילינו, זאת אומרת, החלפנו כל אחד מאיברי המטריצה במינור המתאים, כולל הסימן המתאים, ומשקלפים את מה שיצא. ככה בונים את המטריצה הצמודה הזאת. כולל שחלוף כאילו? המינור כולל? רק אחרי שחלוף. לעשות את זה ככה לשחלף. זה מובן, נכון? אוקיי, ואז נשאלת השאלה למי זה טוב. לא, אין קשר לקרמר. העניין הוא שבין מטריצה A למטריצה ג'ונט, אתם רואים שאין איזשהו קשר ישיר ניכר לעין, מטריצה A דווקא הייתה מאוד פשוטה וקלה עם שני אפסים, וזאת יותר כבדה, מלא מינוסים שם וכו', אבל יש קשר מהותי בין שתי המטריצות, הוא מתבטא על ידי השוויון הבא, המשפט הבא, מכפילה של שתי המטריצות האלה, אם תכפילו A בג'ונט A, אז תקבלו כמעט מטריצת יחידה, זאת תהיה מטריצת יחידה שמוכפלת בדטרמיננטה של A. A כפול ל-GRT, גם בכיוון ההפוך, גם ככה. אחרי שאתה נוצא מינור לכל איבר, את משחלקת אותה ואז אני מקבל את הג'וינט? כן, משחלק. מה הדטרמיננטה של A כפול I? רבותיי, ברור? אוקיי? עכשיו,
תקשיבו לי, אתם מקבלים במה שהיה עד היום, כי תמיד יכול להיות שינוי, אבל מה שהיה עד היום כאן בקורס של אלגברה ליניארית, זה שבבחינה אתם מקבלים דף נוסחאות די עשיר, ובנושא של ג'וינט אתם מקבלים את הנוסחה הזאת. לא משהו שנובע ממנה, אלא את הנוסחה הזאת. ולרוב שאתם עובדים עם תרגילים שקשורים למטריצה ג'וינט, אתם עובדים לא עם הנוסחה הזאת, אלא כל מיני השלכות ממנה. למשל, מה מכאן נובע? במידה ו-A הפיכה. אם A הפיכה, אפשר לקחת את השוויון הזה, להכפיל ב-A מינוס 1 משמאל, ומה יישאר פה? adjoint A, ומימין? A כפול I. דטרמיננטה של A כפול A במינוס 1. דטרמיננטה של A זה סתם מספר, הוא יכול לעמוד משמאל מימין, זה לא משנה. ודווקא עם זה עובדים הרבה יותר מאשר עם הנוסחה המקורית. מה עוד מכאן נובע? בואו ננסה לבודד מכאן את A במינוס 1, למה שווה מטריצה A במינוס 1? adjoint A חלקי דטרמיננטה של A, רושמים את זה ככה בדרך כלל. ודווקא אין הנוסחאות יותר שימושיות ויותר חשובות, אבל עוד פעם, אתם כנראה בבחינה תקבלו את זה ואתם צריכים לדעת לפתח את מה שעכשיו פיתחנו ביחד, את הנוסחה הזאת ואת הנוסחה הזאת. וכאן בעצם אתם מקבלים גישה נוספת למציאת A במינוס 1. זוהי גישה נוספת למציאת A במינוס 1. עד עכשיו כדי למצוא A במינוס 1 מה עשינו? הצמדנו לרקיד לחמדות. הצמדנו לזה מטריצת אחידה, דירגנו, דירגנו, אתם זוכרים. הבאנו את זה ל-I, קיבלנו A במינוס 1. עכשיו אתם יכולים למצוא A במינוס 1 גם בצורה כזאת. למשל, בדוגמה הקודמת שלנו, אם כבר מצאתי את joint A, ואני רוצה A במינוס 1, אז מספיק שאני אחשב דטרמיננטה של A, בואו נחשב דטרמיננטה של A. אגב, אתם יודעים שהמחשבון שלכם מחשב דטרמיננטה? מותר, אבל עדיין אתה צריך להראות את החישוב. איך עושים? לא יודע. אני יודעת שכל מחשבון סטנדרטי מחשב דטרמיננטות ומוצא מטריצות הופכיות גם. מה? A במינוס 1, כן. עד לסדר 4 על 4. אבל איך תלמדו אתם, אני לא יודעת. איך קורס על המחשבון הזה? כן, אבל זה לא איתי. אני עשיתי כאן R2 פלוס R1 כדי שיהיה לי מהר יותר, R2 פלוס R1, ואני מקבלת את הדטרמיננטה הזאת שהיא שווה למינוס 15. חבר'ה, בסדר? ולכן, מטריצה A במינוס 1, אני יכולה גם לקבל לפי הנוסחה הזאת. זה יהיה 1 חלקי מינוס 15 כפול ה-adjoint. לא, זה לא דטרמיננטה, זה מטריצה. את כל האיברים אני צריכה לחלק במינוס 15, זה לא דטרמיננטה, זה מטריצה. עדיף שהוא יישאר פחות. עכשיו רבותיי, יש לדרך הזאת יתרון, אתם איתי? כן. יש לדרך הזאת יתרון, והוא בכך שאתם לא עובדים עם שברים תוך כדי, השבר נוצר רק בסוף, נכון? כן.
כי בדרך כלל כשאתם מצמידים לזה מטריץ יחידה ונכנסים לדרך הזאת למצוא את בנוסחת, אז זה מלא מלא שברים, כל הזמן עבודה על שברים. זוכרים? ויש כמובן גם חיסרון, כי עד שהגענו לג'וינט A, תראו כמה דטרמיננטות קטנות חישבנו, יש כאן מלא מקום לפול, אבל הנה יש לכם עוד דרך. מתי היא פרקטית מאוד מועילה? במצב שמטריצה מסדר 2 על 2. תסתכלו איך זה יהיה במטריצה מסדר 2 על 2. נגיד שיש לי מטריצה מסדר 2 על 2, נגיד שהיא הפיכה. ואני רוצה למצוא את ההופכית שלה, אבל עוד פעם, לא בדרך הסטנדרטית עם הצמדת מטריצת יחידה וכו', אלא לפי הנוסחה הזאת. אז לפי הנוסחה הזאת אני צריכה לכתוב שזה 1 חלקי דטרמיננטה של A, שזה נורא קל לחשב בעל פה, 2 על 2, נכון? ופה בואו נחפש את המינורים המשלימים. מה לדעתכם המינור שמתאים ל-A? רק D, מוחקים שורה בעמודה של A, נשארים עם מספר D עם סימן פלוס כמובן. מינור שמתאים ל-B, מינוס C. מינוס C, נכון. מינוס C. מינור שמתאים ל-C. רגע, לאט, לאט. מינור שמתאים ל-A, מוחקת שורה בעמודה של A, נשארת עם D. מינור שמתאים ל-B, מוחקת את שני אלה, C. אבל עם סימן מינוס. מינור שמתאים ל-C. מינוס B. מינוס B, ול-D, A. ועוד צריך לשחלף את זה, לא לשכוח. גם פה עשית את המינור הזה? פה, בדטרמיננטה. לא, פה זה לא ישר. פה כשעשיתי את ג'וינט-A חישבתי מינורים, רק שהם היו יותר רציניים, הם היו 2 על 2. וכאן כל מינור זה סתם מספר. אם לא נתון לך שהיא הפיכה, זה יכולה לקפוץ את זה או ש... לא. אני יכולה לכתוב את זה תיאורטית, בתנאי שהיא הפיכה. צריך לתת לי נתון של... כן, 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 כן. כלומר... כלומר, תסתכלו לאיזה נוסחה אנחנו מגיעים. למציאת מטריצה הופכית, למטריצה מסדר 2, מפריע לי. תסתכלו לאיזה נוסחה אנחנו פשוטה אנחנו מגיעים כשאנחנו רוצים למצוא הופכית למטריצה מסדר 2 על 2. זה 1 חלקי דטרמיננטה של A. תסתכלו מה הולך בנוסחה שקיבלנו. איברי האלכסון הראשי התחלפו ביניהם. אתם רואים? DA במקום AD. DA. ואיברי האלכסון המשני לא התחלפו, אבל שינו את סימניהם. מינוס B, מינוס C. וכאן כמובן ככה, מאוד נוח למצוא הופכית ל-2 על 2, ואם שמתם לב, בתרגיל כשתרגלתם בבית מציאת A במינוס 1, אתם קיבלתם כזה תרגיל, למצוא מטריצות הופכיות, ודווקא הסעיפים שנראים הכי פשוטים, 2 על 2, לא נתתי, כי רציתי שנגיע לנושא הזה. למשל, נגיד שאני רוצה למצוא מטריצה הפיכה, הופכית, סליחה, לכזה דבר. משהו מגעיל אני עושה לכם. הופכית. עכשיו, להצמיד לזה I ולהתחיל לדרג זה הרי לא נצא משם עם כל השורשים האלה. אבל אם אתם מפעילים את הגישה הזאת, זה יהיה 1 חלקי דטרמיננטה של A. מה היא דטרמיננטה של A? שורש 6, בואו נוריד כאן מינוס שיהיה יותר מעניין. ועוד שורש 35. ועוד שורש של 35, נכון? וכאן אנחנו רק מחליפים את איברי האלכסון הראשי. שורש 2, שורש 3. ואיברי האלכסון המשני. שורש 5. משנים את סימניהם, וזהו, וזה במקום כל הדירוג. לצערנו זה עובד רק ל-2 על 2, אבל בכל זאת רבע. או למשל, קוסינוס X, סינוס X, מינוס סינוס X, קוסינוס X. למצוא הופכית למטריצת, שוב, לדרג, איך אני אדרג עם קוסינוס סינוס? אבל אם אני משתמשת בקישה הזאת, זה 1 חלקי דטרמיננטה. 1. שווה ל-1, נכון? קוסינוס בריבוע פלוס סינוס בריבוע, רואים? ועוד פעם, איברי האלכסון הראשי מתחלפים ביניהם, זה במקרה בכלל נראה אותו דבר. ואיברי האלכסון המשני משנים את סימניהם. לא, זה פלוס.
שני שימושים עיקריים לנוסחה, לנושא הזה ג'ון. קודם כל, עוד דרך באמת למצוא מטריצה הופכית, במיוחד טובה לשתיים על שתיים, נכון? כן. והשימוש השני זה שימוש פנימי, מה שנקרא למרצים, הם מאוד אוהבים לתת תרגילים על זה, תרגילים דווקא תיאורטיים שמקשרים בין A וג'ון, ל-A במשחק, ל-A ג'ון במשחק, דטרמיננטות וכו'. טוב, רבותיי, אני רוצה שנתרגל עוד את השאלות לגבי מטריצי ג'ון, הפעם לא שאלות חישוביות כל כך, שאלות יותר תיאורטיות. ולנושא הגדול שהתחלתם מרחבים מיניאריים, אנחנו כבר ניגע בעוד שבוע, כי הוא גדול, לא מתחילים אותו לקראת סוף היום. נתון. היי מטריצה ריבועית מסדר N הפיכה אוכל, ואני אתחיל כמה טענות אני רוצה שנוכיח. א', להוכיח שדטרמיננטה של אג'ונט A שווה ל-N דטרמיננטה של A בחזקת N מינוס 1. נעשה א', נלך לב' וכו'. קודם כל בואו נשחזר מה ידענו על מטריצה אג'ונט. ידענו ש-A כפול אג'ונט A. זוכרים? מה זוכרים? כן, מה? דטרמיננטה של A כפול I, וגם מכאן עם A הפיכה ידענו גם לכתוב אי שוויונים כאלה. אג'ונט A שווה לדטרמיננטה של A כפול A במינוס 1. וגם A במינוס 1 שווה ל-1 חלקי דטרמיננטה של A כפול אג'ונט. כאשר עוד פעם, זה כנראה מה שיהיה נתוב מדף התרגילים, וזה מה שאתם תצטרכו לבד לפתח, אם תרצו. אז בואו נלך לאלף. מה נעשה פה? נצא מאגב שמאל של שוויון, adjoint A, דטרמיננטה של adjoint A, ועל ידי שימוש בנוסחאות האלה ננסה להגיע לאגף הזה. אנחנו יכולים את adjoint A בהנחה שהפיכה, בנתון שהפיכה, להחליט בכזה ביטוי, נכון? adjoint A זה זה. כלומר, דטרמיננטה של A כפול A במינוס 1. אני רוצה לכאן להגיע. דטרמיננטה של A זה מספר? כן. אז אפשר להוציא אותו החוצה? כן. אבל איך הוא יוצא החוצה? בחזקת A. כפול דטרמיננטה של A מינוס 1 זה מה שנשארנו. בסדר עד כאן? כן. מוציאים סקלר החוצה, עולה בחזקת A. דטרמיננטה של A מינוס 1, איך אפשר לרשום אותה אחרת? 1 חלקי דטרמיננטה של A. ואז באמת קיבלנו דטרמיננטה של A בחזקת N מינוס 1. למשל. איך אתם חושבים? מה זה היטב? אג'ונט של, אג'ונט של A. A חזרה, אז לא. אז לא. מסתבר שלא? אלא זה אמור לתת דטרמיננטה של A בחזקת N מינוס 2 כפול מטריצה A. למה? כאילו הייתי יכולה פשוט להכפיל את שתי הדטרמיננטות N ו-A? ב-A מינוס 1, פשוט להגיע לתוצאה, למה הפך ואז... כי לפי החוקים לא מוציאים כאן מינוס 1 החוצה, אלא מחליפים את זה בזה. למרות שזה אותו דבר. זה אותו דבר. אתה רוצה להוציא מינוס 1. זה לא חוקי לעשות פשוט כן, זה רוצה לעשות כן. אפשר, אפשר. זה נובע מהחוק הזה, אמת. זה נובע להזכיר אותה, למה A בחזקת מינוס 1 זה 1 חוק? זה חוק פשוט?
דטרמיננטה של A במינוס 1 היא הופכית לדטרמיננטה של A. זה אחד החוקים. טוב. בג'וינט של הג'וינט של A אנחנו מתבקשים להוכיח שזה שווה לדטרמיננטה של A בחזקת N מינוס 2 כפול מטריצה A. נתחיל. הוכחה. שוב נצא מאגף שמאל. הג'וינט של הג'וינט של A. אתם איתי? בואו ניכנס פנימה לסוגריים הפנימיים, ובמקום הג'וינט A נכתוב את זה. יש לנו כאן הג'וינט של מטריצה כזו. עד כאן בסדר? כן. את הג'וינט A הפנימית לפי הנוסחה החלטנו במה שהנוסחה מכתיבה לנו. אבל עכשיו צריך להפעיל פעולת הג'וינט על כל המטריצה הזאת. ומה נותנת הג'וינט של מטריצה? הדטרמיננטה שלה, נכון? כלומר, דטרמיננטה של כל מה שכתוב כאן בסוגריים, כפול ההופכית למה שכתוב בסוגריים. האם אתם רואים את זה? כן. אתם צריכים לראות את זה כמטריצה אחת, נניח מטריצה P. מה זה adjoint? של פי, נקרא לזה פי, זה אמור לתת דטרמיננטה של פי כפול פי במינוס אחד. אז זה מה שעשיתי. פי במינוס אחד יכולת לכתוב גם אחד חלקי פי. לא, כי זה יש שם מטריצה, אי אפשר לכתוב אחד חלקי פי. אין פעולה כזאת אחד חלקי מטריצה. יש אחד חלקי דטרמיננטה, ולא אחד חלקי מטריצה. רבותיי, זה מובן? כן. אם אני מתייחסת למטריצה פנימית כ-P, אז אני אומרת שהג'וינט שלה שווה לדטרמיננטה של P כפול P במינוס K. נתקדם? נפתח כאן את כל הסוגריים, נפשט כמובן לפי החוקים. במצב הזה כבר היינו, כאן דטרמיננטה של A יוצאת החוצה במעלה N, זוכרים? כן. החוצה דטרמיננטה. כפול דטרמיננטה של A במינוס 1, שזה הוחלף ב-1 חלקי דטרמיננטה של A. ואז השאלה, זה ממש תרגיש שמעביר אתכם דרך כל החוקים של דטרמיננטות, של מטריצות הפיכות. איך פותחים כאן סוגריים? קודם כל, הייתי מנסה. סליחה, מה עשית משהו? איפה, מפה לכאן? מה שעשיתי בתרגיל הקודם, הוצאתי דטרמיננטה של A החוצה, היא יוצאת בחזקת N, ודט A מינוס 1 זה זה. איך פותחים כאן סוגריים? קודם כל. ימין לשמאל. לא, קיבלו, כי זה סקלה. אתם עכשיו נמצאים במצב של פה, של סקלר כפול מטריצה, תחת מעלה מינוס 1. תזכרו איך פותחים את זה כאן. אחת חלקי אלפא פי במינוס 1. כן, אתם יכולים לכתוב אחת חלקי אלפא מימין, לא אכפת לי, אבל לא חובה, כי זה כולו סקלר. אז מה נקבל כאן? אחת חלקי דטרמיננטה של A. כפול מינוס 2. A. A. A במינוס 1 במינוס 1 זה A. זה מגזיר אותנו ל-A. וכך קיבלנו דטרמיננטה של A, באיזו חזקה סך הכל? N מינוס 2 כפול מטריצה A, מה שהיינו צריכים לקבל. להוכיח את הדבר הזה. פה אני חושבת שלא כזה קל לצאת מאגף אחד להגיע לאגף שני, כי שניהם מסובכים. אתם איתי? כן. כן? להבדיל משני התרגילים הקודמים,
כאן לפחות אגף ימין היה פשוט, היה צריך להגיע לביטוי הפשוט הזה. היה צריך להגיע לביטוי הפשוט הזה. פה שני הביטויים האלה דורשים פישוט. אנחנו לא נצליח להגיע כנראה מאחד לשני, אבל מה אפשר לעשות כדי להוכיח את השוויון? לקחת אגף שמאל לפשט, לקחת אגף ימין לפשט, ותקווה שנגיע לאותו דבר. גם זאת דרך להוכחה. הוכחה. נפשט את אגף שמאל של השוויון הזה. כשאני אומרת לפשט אגף שמאל, למה אני מתכוונת? להעתיק את זה בלי מילאי ג'ונט. נעיף מכאן מילאי ג'ונט עכשיו. אז יש לנו כאן, עוד פעם, הכל לפי הנוסחה הזאת אני עובדת. כל זה, במצבה את ה... אני צריכה לקחת דטרמיננטה של המטריצה הזאת, דטרמיננטה של A במינוס 1, ולהכפיל אותה במטריצה שלנו שכתובה כאן, A. תחת מעלה מינוס 1. כלומר, זה עדיין הפעלת הנוסחה הזאת, אבל על מטריצה שכתובה בסוגריים. דטרמיננטה שלה כפול ההופכית שלה. רואים? כן. שזה נותן 1 חלקי דטרמיננטה של A כפול A, כפול מטריצה A. ו... טוב, כאן אתם לא אוהבים שאני כותבת, שם אתם לא אוהבים ש... נפשט... לא רואים? למעלה זה טוב. אבל זה כאילו הוכחה אחת. המחשב? את אגף, אבל פה אין מחשב. אני התיישבת שם. זה טוב? נפשט את האגף הימין. ואגף ימין זה adjoint של A כולו תחת מעלה מינוס 1. אז פה אני כותבת את הביטוי ל-adjoint A, הנה, מפה אני לוקחת אותו. זה דטרמיננטה של A כפול A במינוס 1, adjoint A. זה, נכון? כן. כולו תחת מעלה מינוס 1. ועוד פעם, איך פותחים סוגריים? 1 חלקי דטרמיננטה של A, כי זה כולו סקלר כמו אלפא כפול A. מפה לפה ברור? לקחתי את הביטוי ל-adjoint A כמו שהוא, כתבתי אותו כאן, אבל זה תחת מעלה מינוס 1. ואז הפעלתי את החוקים, 1 חלקי סקלר כפול A מינוס 1 מינוס 1, כפול A. קיבלנו אותו דבר? כן. השוויון הוכח. זהו? כן, מכאן ומכאן אפשר לומר שהשוויון הוכח. טוב, עכשיו אני אראה לכם תרגיל מאחד הבחינות בנושא. A מטריצה ריבועית מסדר 4, דטרמיננטה שלה שווה לשורש שלישי של 3, מצא דטרמיננטה של adjoint של 3a. של המטריצה המבוקשת, adjoint 3a.
עוד פעם, קודם כל הייתי מפעילה את הנוסחה הזאת, רק במקום A מופיעה לנו מטריצה שלושה A. אז מה לכתוב כאן? זה דטרמיננטה, כן? של שלושה A כפול? שלוש A במינוס אחת. זה הפעלת הנוסחה הזאת, רק במקום A כתוב שלושה A. רק לא ללכת לאיבוד עם כל ה... וכל זה בתוך דטרמיננטה. אותיות הקטנות האלה, וכל זה בתוך דטרמיננטה. בסדר עד כאן? אוקיי, עכשיו, נוצא את הביטוי הזה מחוץ לדטרמיננטה? הרי זה סקלר. הוא יוצא החוצה בחזקה? ארבע, אוקיי, לאט לאט. ונשארנו עם דטרמיננטה של מטריצה 3A במינוס 1. רק חשוב לא לאבד שום דבר, שום קשקוש, שום קו בדרך, נכון? דטרמיננטה, דטרמיננטה. נתקדם עוד צעד, מה תעשו עם זה? שלוש להוציא החוצה, לא להציב חלילה במקום A עכשיו את שורש שלישי של שלוש, זאת טעות כי זה מטריצה A כאן כתובה ולא דטרמיננטה של A, אלא קודם להוציא שלוש בחזקת ארבע החוצה, נשאר עם דטרמיננטה של A, וכל זה, גם יש חשיבות כאן עקרונית לסוגריים, כל זה תחת מעלה ארבע, נכון? עדיין. כן. נו, יש כאן מעלה ארבע. אבל שלוש יהיה עוד אחד. כן? כן, כי יוצא. מה לעשות? כן. הרי זה נולד רק מהביטוי הזה, וכל התוצאה עולה בחזקת ארבע. בסדר, רבותיי? כן, כן. אוקיי, כפול. פה, מה תעשו פה? אתם לא יכולים עכשיו להוציא שלוש. מי שרוצה להוציא שלוש, אז שקודם יפתח סוגריים, והוא יגיע לשליש כפול A במינוס 1. או שאתם יכולים במקום זה לכתוב 1 חלקי דטרמיננטה של 3A. דטרמיננטה של מטריצה הפוכה שווה ל-1 חלקי דטרמיננטה. יש חשיבות לסוגריים. אילו לא היו סוגריים, הפעולות היו אחרות. 3 ברביעית היה יוצא החוצה. ואם הסוגריים, אם משהו יוצא החוצה, זה יהיה שליש ברביעית. או שאולי עדיף לנו ככה. בסדר עד כאן? ומתקדמים. פה יש לנו 3 בחזקת 16, אם אני פותחת סוגריים, כפול דטרמיננטה של A בחזקת 4. בסדר? ופה עוד פעם לפי חוקי דטרמיננטות, מי יוצא החוצה? 3 בחזקת 4, ונשארנו עם דטרמיננטה של A. אני הייתי קודם מפשטת ואז מציבה. למה עכשיו להוציא לכאן שורש שלישי של 3? בואו נגיד שסך הכל קיבלנו, 3 באיזו חזקה פה? 12. 12 כפול דטרמיננטה של A באיזו מעלה? 3. ועכשיו כבר כשלא נשאר מה לפשט, נציב. נציב במקום דטרמיננטה של A את שורש שלישי של 3, והוא כולו עולה בחזקת 3. בסדר? שלוש בחזקת 13. לא נעים, באמת שלא נעים. כן, לגבי התשובה עדיף להשאיר אותה ככה מאשר לעבור למיליארדים. תשובה מצוינת, עדיף מאשר לכתוב אותה בצורה כזאת. מה אני צריכה את המהלך הזה להסביר? אוקיי? טוב, יש כאן חזקת 4 אבל מעל הכל. כשאת מטפלת ברף דטרמיננטה של 3A, את מעתיקה אותה כ-3 ברביעית כפול דטרמיננטה של A. אבל כל זה תחת מעלה 4. כל זה. כלומר, כל זה תחת מעלה 4. מתקדמת. באמצע הלוח שעשית 1 חלקי דטרמיננטה של 3A. אז כאילו לפני זה היה דטרמיננטה על הכל, ובפנים סוגריים 3A במינוס 1. אז איך זה קפץ יש לנו כאילו לשם? כי דטרמיננטה של מטריצה הופכית, ומטריצה אחרת היא כזו. בואו נטפל עוד כמה רגעים במעבר, דווקא המעבר השני. איך מכאן? איך מכאן קיבלנו את... זה. כן.
נכון? חבר'ה, אנחנו מהביטוי הזה בסופו של דבר הגענו לשבר כזה, אתם רואים? כן, בואו נדבר על זה שוב. שאני רוצה, הנה, למה הביטוי הזה בסופו של דבר הפך ל-1 חלקי 3 ברביעית כפול דטרמיננטה של A? אני עברתי את זה בדרך אחת, אני אעבור את זה בדרך נוספת. קודם כל אפשר לעשות מה שעשיתי. יש כאן מינוס אחד שלבושה, חזקת מינוס אחד שלבושה על כל המטריצה הזאת, נכון? אז דטרמיננטה של הופכית למשהו שווה לאחד חלקי דטרמיננטה של המשהו הזה. זה כמו שהייתי אומרת שדטרמיננטה של פי במינוס אחד שווה לאחד חלקי דטרמיננטה של פי. וכמובן שבהמשך 3 יוצא החוצה בחזקת 4 ואת זה קיבלנו. או, מי שרוצה ללכת עם חוקים אחרים, הוא יכול קודם לפתוח סוגריים שבפנים, להיזכר איך נפתחים סוגריים כשיש לכם סקלה כפול מטריצה תחת מעלה מינוס קאט. שליש כפול A במינוס 1, נכון? והשליש יוצא החוצה במעלה 4, נשארנו עם דטרמיננטה של A במינוס 1, שזה שליש, אפשר לומר גם 1 חלקי 3 ברביעית, כפול 1 חלקי דטרמיננטה של A, אותו דבר. אם אתם פועלים לפי חוקים נכונים, זה יהיה אותו דבר. אבל בטח שלא היה נכון, לא כאן ולא כאן, להוציא 3 ברביעית החוצה, כי הוא לא תחת השפעה של מינוס 1. ועוד אני אראה לכם הדוגמה של תרגיל שהיה באחד הבחינות, ודי לנו עם הנושא הזה, תרגיל כזה. בואו ננסה, אתם איתי? כן. אוקיי. דטרמיננטה של adjoint שני A במינוס 1. נתון שהיא שווה ל-8, אבל לפני שנשווה אותה ל-8, בואו ננסה לפשט את הביטוי, להביא אותו באמצעות דט A, כי אני צריכה למצוא דט A. ועוד פעם, אני פונה לאחד הנוסחאות שהיו כתובות כאן, הנוסחה שאומרת שהג'וינט של למשל פי שווה לדטרמיננטה של פי כפול פי במינוס 1, זוכרים? כן. כן? אני פונה לנוסחה הזאת, זה הפי שלי. כלומר, מה אני אמורה לכתוב? דטרמיננטה של שני A במינוס 1 כפול שני A במינוס 1 תחת מעלה מינוס 1. וגם עכשיו אני לא אשווה את זה ל-8, אני אפשט את זה יותר ויותר ויותר, ובסוף אשווה ל-8. אז פה... אבל כל זה בדטרמיננטה. וכל זה תחת, כן, מילה דטרמיננטה. אתם יודעים מה? וכל זה תחת דטרמיננטה. בואו נוריד דטרמיננטה. בואו קודם, הנה, זה יותר חכם, אני חושבת. פחות קשקושים. בואו קודם נפשט את זה עד הסוף, ואז נלביש דטרמיננטה, בסדר? כי זה באמת מאוד כבד. בואו ננסה קודם למה. אז יש לי כאן 2 ברביעית, כפול 1 חלקי דטרמיננטה של A, כפול... פותחים סוגריים פה? 1 חלקי 2, חצי, 1 חלקי אלפא, כפול A במינוס 1 במינוס 1, שזה A. חצי מפה, כפול A במינוס 1 במינוס 1, שזה A. חצי, כי כך פותחים סוגריים פה. אלפא A תחת מעלה מינוס 1, אז כנראה אלפא מתהפך.
וקיבלנו כאן 2 בשלישית, שזה 8. 2 בשלישית, לא? 8 חלקי דטרמיננטה של A כפול מטריצה A. אז אני עכשיו בשורה הבאה אני אתחיל להלביש דטרמיננטות. מכאן, דטרמיננטה של adjoint, דטרמיננטה של אגף שמאל, בסדר עד כאן? בסדר שם? אוקיי. מכאן, דטרמיננטה של הביטוי שווה לדטרמיננטה של ביטוי שאליו הגענו. ועוד פעם, רק לפי החוקים לפעול, אנחנו מוציאים את הסקלר הזה, כי זה סקלר, מוציאים אותו החוצה. איך מוציאים אותו החוצה? תחת מעלה 4, כפול דטרמיננטה של A. הסקלר הזה יוצא החוצה מחוץ לדטרמיננטה, הוא יוצא במעלה 4, כי A מטריצה מסדר 4, כפול מה שנשאר לנו, דטרמיננטה של A. בקיצור, זה 8 בחזקת 4, חלקי דטרמיננטה של A בשלישית. נכון? ונזכרים שלפי הנתון זה שווה ל-8. למה אני מתעסקת עם זה? כי יש לי כזה נתון. ומכאן אתם כבר מוצאים דטרמיננטה של A. דטרמיננטה של A בשלישית שווה ל-8 בשלישית, פשוט. אפילו לא צריך לחטא 8 ברביעית, מיותר. מה הדטרמיננטה שלי? 8. ומה עוד כמעט ושכחתי לספר לכם, וזה חשוב? שכחתי לספר לכם שאפשר לחקור מערכת ליניארית בעלת מטריצה ריבועית באמצעות דטרמיננטה. סתם איזה מילים חשובות אולי, לדוגמה. עדיין בנושא של אדום. זה דוגמה לאדום. אבל את ג'ונט אני סיימתי, די. לא, הנושא, יצאנו ממנו טוב, רבותיי, אני חוזרת לנושא הקודם שלנו, שהיה לפני כל הדטרמיננטות האלה, לחקור מערכת. אתם זוכרים מה זה לחקור מערכת? זה עבור אלו ערכי הפרמטר, יש פתרון יחיד, אין סוף פתרונות, קבוצה ריקה. אז לדוגמה, עבור אלו, ערכי A, למערכת הבאה, יש פתרון יחיד, אינסוף פתרונות וקבוצת פתרונות ריקה. אוקיי, רק. אני אתן מערכת. Alex, what's going on?
חבר'ה, אז תוך כדי שאתם כותבים, תוך כדי שאתם מעתיקים, אני רוצה לספר לכם משהו, משהו שנורא לא ברור לי. אני באתי לכאן עם שתי חברות של עבודה 5, להחזיר לכם, קבוצה ראשונה, קבוצה שנייה, ואיפשהו נעלמה לי חבילה של קבוצה שנייה, פשוט נעלמה. באתי לפה עם יד, אני אחזיר בסוף שיעור את העבודות של קבוצה ראשונה וקבוצה שנייה, אני עברתי את כל הדרך עד לאוטו וחזרה, אני לא יודעת איפה. אז קבוצה ראשונה תקבל, קבוצה שנייה לא, אני מקווה שהחבילה הזאת איפשהו תצא אליי מאיזשהו מקום. ואם לא, אז הלכה לנו לאיבוד את העבודה, כי היא מצוינת שם. סורי, לא יודעת. חסר הסבר. טוב, אוקיי. מה עשינו עד עכשיו בתרגילים כאלה? לקחנו מטריצה, דירגנו, די. כשדירגנו את המטריצה, אתם זוכרים, זאת הייתה עבודה על פרמטר. אם בדרך היינו צריכים לחלק ב-M מינוס 2, אז מיד כתבנו בתנאי ש-A שונה מ-2, הסתכלנו מה קורה כש-A שווה ל-2, טה-טה-טה-טה-טה, הגענו לסוף, ואיכשהו כתבנו בצורה של טבלה, מתי זה פתרון יחיד, אינסוף פתרונות ריחה. זוכרים? אתם יכולים להפעיל שיקולי דטרמיננטה, אבל מתי? רק שמטריצת המקדמים היא ריבועית, אין עליהם. למשל, כאן מטריצת מקדמים, אני מתכוונת עד פה, היא 3 על 3. אז אנחנו יכולים לא לדרג את המטריצה, כי לפעמים זה מאוד מאוד לא נעים, אלא ללכת לשיקולי דטרמיננטה. כי בטוח שלמערכת יהיה פתרון יחיד. מתי? אם מרקדים דטרמיננטה של מטריצת מקדמים, תהיה שונה מ-0. זוכרים את זה? כן. אז במקום לדרג מטריצה, בואו ננסה לכתוב כאן דטרמיננטה של מטריצת מקדמים. 1, פה יש A מינוס 2. מינוס 2 פלוס A, A מינוס 2 בשפה נורמלית, נכון? כן. אז סוגריים רק מספחים את זה. מינוס 1, 1, 2, A, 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 1. נפתח דטרמיננטה, נבקש שתהיה שונה מ-0 וכך נעלה על מצב של פתרון יחיד. עכשיו אני מסתכלת איך אני אפתח אותה מהר, אני רוצה לעשות את זה מהר, ברור שאפשר כל המכפלות האלה, אבל פה אני לא סתם רוצה לקבל ביטוי של דטרמיננטה, אני רוצה להשוות אותו ל-0, נכון? Mm-hmm. ואני לא רוצה להגיע לפולינום ממעלה שלישית עם סוגריים פתוחים. אז אני מחפשת טריק, כבר דיברנו על זה. אני רואה שיקרה משהו נחמד, אם לפני פיתוח של דטרמיננטה, אני אעשה סכום של שתי עמודות האלה. למשל, לתוך העמודה הראשונה. זה צריך טיפה להתאמץ כדי ללמוד לראות דברים כאלה, אבל מאוד מאוד עוזרים בהמשך. הם מאוד מקצרים את העבודה וחוסכים לנו זמן וטעויות. אם נחבר עמודה שלישית לעמודה ראשונה, מה נקבל פה? אפס. A ועוד אחד. A ועוד אחד, נכון? אני מעתיקה את שאר הדברים. ואז אפשר גם לעשות חיסור בין שתי השורות האחרונות, למשל לעשות R3 פחות R2. זה יהיה 0, A מינוס 2, 1 מינוס A. בסדר?
שימו לב על זה, אם אתם מרגישים שאתם כזאת דטרמיננטה, מלאה בפרמטר, פרמטר יושב בכל המודע, בכל שורה, אם אתם יודעים כבר שאת הדטרמיננטה הזאת אתם הולכים להשוות, לא סתם לחשב, אלא להשוות לאפס, כדאי שתחפשו איזשהו טריק שיאפשר לחשב את זה מהר, ורצו שייתן לנו תוצאה שכבר כתובה כמכפלה, זה מצוין. ובואו נגיע לתוצאה כזאת, נעשה עכשיו פיתוח לפי המודע הראשונה, שזה נותן לנו מינוס A פלוס 1, זוכרים שצריך להיות סימן מינוס? כן. כפול המינור המתאים שהוא A מינוס 2, מינוס 1, A מינוס 2, 1 מינוס A. היתרה מזאת, אני גם את זה לא הייתי עכשיו מסיימת כמו שזה, אני הייתי עושה כאן בתוך המינור הזה R2 פחות R1. למה? כי אני עצבנית, אני רוצה כמה שפחות מכפלות ופתיחות סוגריים. מינוס A פלוס 1. מספיקים אחרי? כן. אם נעשה כזאת פעולה, שורה ראשונה תישאר כמו שהיא, שורה שנייה? אפס. ושתיים מינוס A. ואז קיבלנו מינוס A פלוס 1. כפול A מינוס 2, כפול 2 מינוס A. תראו כמה טוב, ואנחנו הרי רצינו שזה יהיה שונה מ-0, נכון? כן. תרון יחיד. מתי הדבר שונה מ-0? אבל מה מינוס 1? שונה. A שונה ממינוס 1 וגם A שונה מ-2. בסדר את פה? כן. עכשיו, למה שיקולי דטרמיננטה הופכים את זה לעסק קל? כי כשאתם מחשבים דטרמיננטה, אתם יכולים לעבוד גם עם עמודות. כשאתם מדרגים מטריצה, זה רק עבודה עם שורות. וכאן נוצר A ו-A בריבוע ו-A בשלישית, ואין לכם מנוס מזה, אם אתם רק מדרגים מטריצה. ופה אפשר לברוח מזה, תראו איזו תשובה אלגנטית, אבל זה לא תשובה סופית על התרגיל. מה גיליתי? גיליתי, ובכן, שעבור כל A, פרט ל... מינוס אחד, בפרט לשתיים יש פתרון יחיד למערכת. אז מתי נקבל אינסוף פתרונות או קבוצה ריקה? עבור ה-M האלה, נכון? ועכשיו אני מתחילה לשלם מחיר על זה שלא עשיתי דירוג רגיל. אני צריכה לראות מה קורה. נבדוק. מה קורה עם המערכת עבור A שווה למינוס 1, ומה אני צריכה לעשות? איפה את מציבה בדטרמיננטה? לחזור למערכת מקורית, כי עכשיו עמודת האיברים החופשיים מתחילה להיות בעלת השפעה, כן? מתחילה להיות חשובה. אני חוזרת למערכת המקורית, אפשר כבר לכתוב מטריצה, מיד מטריצה של מערכת, אבל עם A שווה למינוס 1. ונקבל, בואו תעזרו לי, תציעו במקומי מינוס 1. אני כבר רוצה לכתוב מטריצה. מינוס 3. מינוס 3. מינוס 1, 0. נכון. 1, 2. מינוס 1, 4. מינוס 1, מינוס 1, 1, 1. נדרג את זה. בוודאות לא נקבל פתרון יחיד. אם נקבל פתרון יחיד, אז טעינו קודם. או טעינו בהצבעה פה, לא יודעת. אלא נקבל או אינסוף פתרונות או קבוצה ריקה ונדע לאן לשייך את ה-A הזה. 1 מינוס 3 מינוס 1, 0. R2 פחות R1, שזה 0, 5, 0, 4. נכון עשיתי? ונגיד R3 פלוס R1. R3 פלוס R1, 0, מינוס 4, 0, 1. תכף זה ייגמר, זה ייגמר בסתירה, אולי יש כאלה שרואים כבר שזאת סתירה? מי שרואה לא חייב להתקדם עם הדירוג. למה יש כאן סתירה? כי בשורה השנייה כתוב ש-X2 שווה למה? 4. לא. 0. לא. X2? 4 חמישיות. 4 חמישיות.
הרי כתוב כאן ש-5 x2 שווה ל-4, נכון? כן. ובשורה השלישית כתוב שאותו x2 שווה ל-מינוס רבע. זאת סתירה. למערכת אין פתרון. אבל מי שלא גילה שורה סתירה כאן, הוא יעשה הוצאת, הוא יקבל שורה סתירה, 0, 0, 0 ולא יודעת מה, ו-5. עדיין הוא יבין שזאת סתירה. ומה עוד נשאר לנו? לבדוק מה קורה עבור A שווה ל-2. עוד פעם נכתוב מטריצת מקדמים. 1, 0, מינוס 1, 3. מציבה במערכת שלנו, כבר בונה מטריצה, אם A שווה ל-2. 1, 2, 2, 1. A שווה ל-2. 2, 2, 2, 2, 1, 4. ועוד פעם, בוודאות לא יהיה פתרון יחיד. אם יש פתרון יחיד, טעינו. כנראה שיהיה אין סוף פתרונות, או שוב אין פתרון, בודקים. 1, 0. אתם צריכים להרגיש כבר איך זה ישירות מתקשר להפיכות או אי-הפיכות מטריצה. רק עבור A'ים ששונים ממינוס 1 ו-2, מטריצה שלנו הפיכה, נכון? כן. אז ש-A שווה למינוס 1 ו-2, מטריצה לא הפיכה, זה אומר שבדירוג שורה כאן חייבת להתאפס, אם לא טעינו. ואם ממול יהיה 0, זה אין סוף פתרונות, ואם ממול יהיה לא 0, אז זה אין פתרון. הכל הכל חשוב. אז נעשה R2 פחות R1 שוב, שזה 0.2, 3-2, ונעשה R3 פחות נגיד 2R1, 0.2, בואו תסיימו, R3 פחות 2R1, 3 מינוס 2. שורה מתאפסת, אני כבר יכולה לעשות את זה כאן, שורה אחת מתאפסת, אין סתירה, והגענו לאין סוף פתרונות. ומסכמים. אז מתי למערכת פתרון יחיד? לכל A פרט ל... מינוס 1 ו-2. אין סוף פתרונות. עבור A שווה ל-2, אין פתרון? A שווה למינוס 1. דטרמיננטות מאוד מקלות על חקירת מערכת, אבל זה רק בתנאי שאתם עובדים עם מטריצה ריבועית. אם אתם מתגבשים בכל מערכת של 3 משוואות ו-5 משתנים, זה עדיין הדרכים הקודמות. בסדר? סיימנו.